וירוס ה-RSV הוא גורם שכיח לזיהומים ומחלות שונות של דרכי הנשימה. ברוב המקרים, ההדבקה תבוא לידי ביטוי בתחלואה קלה, אך ילדים ומבוגרים משייכים לקבוצות סיכון עלולים לפתח תחלואה חמורה יותר, העלולה לסכן את בריאותם ולעיתים אפילו את חייהם. מהן קבוצות הסיכון? מהם הסיבוכים הבריאותיים והסכנות הנלוות? וכיצד ניתן למנוע ההדבקה? על כך בסרטון הבא. כולנו מכירים את החורף עם התחלואה משפעת שכלולה בחורף. בין הנגיפים שגורמים לשפעת מצוי נגיף אחד שקוראים לו נגיף ה-RSV. תסמיניו הן שפעת קלה, קצת נזלת, אולי קצת חום. בדרך כלל מדובר במחלה קלה, חולפת, שלא משאירה עקבות לאורך זמן. לעומת זאת, יש קבוצות סיכון באוכלוסייה שאצלם וירוס תמים במרכאות כמו RSV יכול לגרום לתחלואה משמעותית, ואנחנו מדברים בעצם על אוכלוסייה שהמערכת החיסונית שלה או שהיא לא בשלה או שהיא לא תקינה. בקבוצה זו נכללים הפגים, שהם נולדים טרם זמנם עם מערכת חיסונית לא בשלה וגם מערכת נשימתית שאיננה בשלה. אנחנו מדברים על ילדים עם מומי לב כחלוניים מולדים. אנחנו מדברים על מחלות ספורות שבהם יש פגיעה מולדת במערכת החיסונית או פגיעה נרכשת במערכת החיסונית כדוגמת מחלת ה-HIV, מחלת האיידס. התסמינים של וירוס ה-RSV שעלולים להיווצר באותם קבוצות סיכון עלולה להתבטא בצורך באשפוז, אשפוז בטיפול נמרץ, אינטובציה, מחלה נשימתית קשה וסוערת, ולצערנו לעתים אף בתמותה. לשמחתנו, ב-20 השנים האחרונות אנחנו כבר משתמשים בחיסון כנגד וירוס ה-RSV. החיסון עצמו, שהוא הנוגדנים בלבד, ניתנים פעם בחודש, בחודשי החורף, מנובמבר עד מרץ.